רגע ברדוגו יעזור לנו לתכנן חתונת חורף, גם מרשימה וגם זולה, אבל קודם. אין הורה שלא מכיר את המונח גיל שנתיים הנורא. זה הגיל שבו התינוק החייכן והגול על החיים שלכם הופך לילד דעתן, שאוצר המילים שלו מצטמצם לא בא לי. שלום מילן. שלום, מאמה. איזה מעצבן זה הלא בא לי הזה. נכון, זה מאוד מאוד קשה, בייחוד שקודם, כביכול הכל הלך על מי מנוחות. כן, מה שאמרנו הם עשו. ופתאום הילד הקטן הזה, התינוקת המתוקה הזאת, פתאום יש להם רצונות, מרגישים שהם כבר גדולים. אני חושב שקודם כל צריך להכיר בזה שזה דבר נורא נורא חשוב שקורה, כמה שזה מעצבן להורים. חשוב ובריא? בריא מאוד שקורה. הרבה פעמים הורים באים ומתייעצים וחושבים שיש איזו בעיה עם הילד או הילדה. כל כך דעתנים, כל כך מתעקשים, ובעצם אומרים להם, תשמעו, יש פה משהו שטוב שקורה, שצריך דווקא לתת לו להתפתח, כמובן בגבולות, וצריך לעמוד על כל מיני דברים ועל עקרונות, אבל בגדול זה תהליך מאוד מאוד חשוב. מה קורה בו בתהליך הזה? מה השינוי הגדול? זהו, צריך גם להבין למה זה קורה. אנחנו קודם כל נראה את זה החל מגיל 1.5 שנה, את כל התופעה הזאת של ילד שפתאום רוצה ויש חיכוכים עם ההורים, וזה ממשיך, השיא כמובן הוא 2, 3, ובגיל 4 זה כבר דועך. עכשיו, מה בעצם קורה? הילדים שקודם היו מאוד מאוד תלותיים בעצם בכל פעילות שלהם, כל פעילות מוטורית הייתה מאוד מאוד מוגבלת, הופכים להיות הרבה יותר עצמאיים, יכולים ללכת, יכולים להתעסק עם כל הדברים הלפעמים מסוכנים שיש מסביב. פתאום גם מבחינה שפתית הם מתחילים להביע את עצמם, מבחינה קוגניטיבית הם כבר הרבה יותר מפותחים, הם כבר מתחילים להבין את ההבדל בין אני לבין מישהו אחר. הם גם בודקים גבולות, נכון? מאוד בודקים גבולות. ברדוגו, תקשיב טוב, אתה אוטוטו שם. מה זה? לני, ילדה שלי, עושה לי משהו, הוא אמר כל מילה, אין סלע. חכה, עוד כמה היא? 2 ושנה, יש הנה, אתה 2.5 שם. שנה, אני בול, אז כאילו אני תקשיב בול טוב. בחיתוך. אתה עכשיו עוד חצי שנה, יהיה לך בכלל שמח, כי שתיהן, תהיה לו חגיגה שלמה. זה לא בא לי. לא בא לי. לא רוצה? שנייה, אבא שנייה. לא בא לי. זה שונה בין בנים ובנות? שאלה טובה. אגב, בדרך כלל שני המינים יגלו את התופעה הזאת, אבל בנים בכל זאת הם קצת יותר נוטים לפעלתנות, יותר לאקטיביות, ולכן יהיו יותר חיכוכים שקשורים לעצור אותם לפני שהם עושים דברים מסוכנים, וגם גילו, וזה דווקא דבר מאוד מעניין, שהורים באופן כללי נוטים להיות יותר ותרנים כלפי בנות, ולכן גם מספר החיכוכים מצטמצם. כן, לובשות ורוד. כן, רואים את הוורוד והלב נמס, אבל באמת ההתייחסות של הורים, גם של אמהות וגם של אבות כלפי הבנות שלהם, היא קצת יותר סלחנית. אפשר להבין את זה מזה שהרבה פעמים חוששים שהילד, כשזה בן, אז חוששים שאם הוא לא יעמוד בכללים החברתיים המקובלים, הוא יהפוך חס וחלילה להיות עבריין. לגבי בת זה קצת, החרדה הזאת פחות קיימת, אבל כן, הורים מאוד מאוד מודעים לעניין הזה. זה דרך אגב אחת הסיבות שהתהליך הזה קורה, דווקא בגיל הזה. הורים מתחילים להיות הרבה יותר דרוכים וערניים לכל פעילות של הילדים שלהם, ומתחילים לחשוב, רגע, אם הוא מתנהג ככה, מה יקרה בגן? הרבה פעמים בגיל הזה הם נכנסים למסגרות, ולכן הם גם הרבה פעמים חלק מהחיכוכים וחלק מהבעייתיות של הגיל הזה. מה בגיל הזה? בגיל 2? כן, כן, ההורים כבר ואיפה הם עד אז? תראי, לפני זה... שלי בגיל חצי שנה. כן, אז יש לך באמת ילד... אני יושב איתו 2 בבית, מי יפרנס? כן, אבל אני חושב שבגיל הזה פתאום יש הרבה יותר ערנות להשלכות של דברים. לפני זה הרבה יותר סלחנים. אומרים, אוקיי, התינוק, זה תינוק. כשברגע שזה כבר ילד, כבר חושבים, רגע, צריך לחנך אותו, צריך לעמוד על כל מיני גבולות ועקרונות, וגם... כשברגע שזה כבר ילד, כבר חושבים, רגע, צריך לחנך אותו, צריך לעמוד על כל מיני גבולות ועקרונות, וגם ההורים, הרבה פעמים, לפעמים עומדים יותר מדי. זו גם תופעה שצריך לשים אליה לב. לפעמים אנחנו, אם תלכי פעם, בטח חיפך ללכת לגן שעשועים ולהסתכל, להתבונן סתם בהורים אחרים. ואת לפעמים תראי הורים שבעצם כל דבר שהילד עושה, מעירים לו. למה אתה נוגע פה? למה אתה הולך לכאן? למה אתה מטפס על הסולם הזה? מה נשאר לילד לעשות? צריך להבין, בגיל הזה צריך גם לאפשר להם את העצמאות שלהם, את האקטיביות שלהם. זה משהו שהוא חייב לקרות או שזה תלוי באופי של הילד? כי יש ילדים שהם פשוט ילדים טובים, נוחים, כולם ילדים טובים, כן. נוחים, זה מינוח טוב. אתה ילד טוב ואתה שובק. אהבתי. אבל צריך לשים לב, אפילו עם הילד הנוח ביותר בעולם, זה יקרה, סתם עשו סטטיסטיקה, עשו תצפיות בילדים, ואפילו עם ילד מאוד מאוד נוח, זה יקרה כל 9 דקות בערך. איזשהו חיכוך קטן, אפילו סביב משהו קטן. אז צריך להבין שכל הילדים עוברים את זה, אבל... כל 9 דקות. כן, זה במינימום. תחשבי אם את זה לא אומרים לנו לפני. את זה לא אומרים לנו לפני. למה, לי יש שאלה קטנה, למה כל הילדים של כל ההורים האחרים יכולים לשבת בעגלה / בלול יותר מ9 דקות,
והילדה שלי תמיד לא הילד יכולה תקשיב, 20 שניות. הילדים של השכנים ישנים לילה שלם. ברור, רק שלי לא. ברור, עד היום, הם לא ילדה בת מתווכחים, שנתיים. הילדים של השכנים. הילדים של השכנים הם תמיד... תמיד נפלאים, כי גם השכנים לא כל כך מגלים לנו מה קורה אצלם בבית, זה דבר אחד. אבל צריך להבין, יש עניין שנקרא טמפרמנט, שזה משהו שהתינוק נולד מולד לגמרי. אז הבנתי, עכשיו זה מובן, כי האבא היפראקטיבי ואמא היפראקטיבית. וזה דרך אגב, טמפרמנט זה באמת משהו שיש בו הרבה חלקים שהם גנטיים ותורשתיים, ולכן אם ילד שהוא יותר, ילד או ילדה שהם יותר אקטיביים, צריך לצפות, יהיו יותר חיכוכים, ולא צריך להילחץ מזה. צריך להבין וגם להתחשב בזה כשבאים לידי משא ומתן עם הילד הזה, להבין שלילד הזה יש צרכים יותר פלטניים, וזה נקודה... וגם להסתכל במראה, כאילו, הלו, על עץ תפוחים לא גודלים בננות, אם אתה בן אדם כזה, אז מה רצית שיצא לך? נכון. מה לעשות? מה לעשות? קודם כל, אנחנו נימנע מתגובות שהן הרסניות. תגובות הרסניות זה תגובות שהן בדרך כלל, כשההורה בעצמו הופך לילד בן שנתיים. זאת אומרת, לפעמים אפשר לראות איזה שני ילדים בן שנתיים רבים. רק שאחד הוא בן 40 פשוט לא להיכנס לנעליים של הילד ולא להיעלב. הורים לפעמים לוקחים את זה אישית, כאילו מה קרה? הילד הוא בסך הכל מגלה את עצמו, מגלה את העצמאות שלו. אל תיקחו את זה אישית. זה לא מדובר בעלבון אישית, לכן אל תתפרצו בחזרה. תנסו להיות כמה שיותר רגועים. מה, להעיר לו, להעניש אותו? קודם כל, בגיל כזה עדיין לא הייתי מעניש. כיסא מחשבה כזה. אפשר לעשות את הטכניקות ההתנהגותיות האלה במקרים שבהם יש באמת חצייה של הגבולות, אבל לא כשילד פשוט נוגע בשולחן. לא, זה נקרא לסרס, ממש. בדיוק. תן לו להיות ילד. נכון, צריך לתת, זה נורא חשוב. הילדים מגלים את העצמאות שלהם, אז... קודם כל תרגיעו קצת, זה אני אומר להורים. דבר שני, תשימו לב מה חשוב לכם, איזה עקרונות חשובים לכם. נגיד הילד רץ לכביש, הוא לא מפסיק לרוץ לכביש, והוא בודק את הגבול והוא נורא נהנה לראות אותך גם יוצא משליטה בגלל זה. אז זה דבר שאנחנו עליו לא נוותר, אי אפשר להתגמש על זה ובדבר הזה, אבל גם לא נצא משליטה, אלא אנחנו נתפוס את הילד, לפעמים צריך לתפוס אותו פיזית, ממש ככה, ונסביר לו, חשוב נורא ההסבר. אפילו שהילדים נדמה שהם לא מבינים, הם מתחילים להפנים כל מיני חוקים חברתיים, וצריך להסביר לו, וככל שאנחנו נסביר יותר, ונהיה הרבה יותר רגיוניים ושקולים ורגועים, יש יותר סיכוי שהילד יפסיק גם בהתנהגות הזאת של חציית הגבולות. כי הרבה פעמים, כשהם רואים שאנחנו מאבדים את השליטה, כן, הם דווקא איתו יותר להיכנס למצבים. מתי אני יודעת שזה עובר את הגבול הנורמלי? תראי, ברגע שזה לא רק ילד שמנסה לבדוק ולגלות והוא סקרן. ברגע שזה ממש הופך להיות משהו שהוא בלתי פוסק, זאת אומרת, אם דיברנו על כל 9 דקות, אז אם זה רצית להגיד בלתי נסבל? כל 20 שניות. גם בלתי נסבל. האמת היא שזה מאוד סובייקטיבי, כי גם יש אנשים שפעם ב9 דקות זה בשבילם בלתי נסבל, ולהם אנחנו... עכשיו שאתה אומר את זה, זה באמת נשמע. נכון, זה מינון יותר מדי גבוה. 9 דקות, מה זה כלום? כן מנוחה, חצי שעה. וזה עוד הילד הטוב, הנוח. הילד הנוח זה 9 דקות. אז זה הכל בסדר אצלי, הכל בסדר. אתם יכולים להירגע. גם אצלי אני יכול ללכת לישון אם זה באמת מגיע ל... כן, אבל אם זה כל 20 שניות, כמו שאתה קודם אמרת, אבל כנראה שזה לא ממש כל 20 שניות אצלך, אם זה כל 20 שניות, אם ההורים מרגישים שהם פשוט לא עומדים בזה, הם צריכים באמת לפנות לייעוץ, ואז צריך לבדוק, בדרך כלל הבעיה אצל ההורים, לא אצל הילד, כי הילד יכול להיות שיש לו... תמיד ההורים הם הבעיה. ברור, הם תמיד אשמים. אבל הילד יכול להיות שיש לו טמפרמנט קצת אקטיבי, ובאמת צריך קצת יותר לשמור עליו, אבל עדיין הרבה פעמים ההורים נוטים להיכנס לכל מיני מעגלים בעייתיים שרק מזיקים לעניין. כן, אז רצוי להתייעץ עם אנשים מקצועיים. מתי זה עובר? תן לנו קצת אופטימיות. גיל 4, אבל אז כבר מגיעים דברים אחרים. בקיצור, הורות, כן. אין מנוחה, ואז זה חוזר, לא נגיע לגיל 12, שאני צריך לפרק כבר את הדלתות. כן. ודאי. טוב, אנחנו נדבר על זה בפעם אחרת. מה שלום?